kind of a handshake would be nice. Big time. Thank you very much. Thank you very much. We'll see you later. Thank you very much. Thank you very much. Foreign Minister Ashkenazi, the floor is yours. שר החוץ הגרמני, קודם כל שלום לכולם, שר החוץ הגרמני ידבר בגרמנית. אני מודה פעם נוספת לשר החוץ הגרמני שדווקא בשעה כזאת הגיע לכאן. אני רוצה להודות לו בשם ממשלת ישראל ובשם העם בישראל על הסולידריות, על התמיכה ולעמידה לצידנו. זה מאוד חשוב לנו. ואני מקווה שבאמת נוכל להביא את המבצע הזה לסיום הרצוי. Maas, und ich danke ihm, dass er uns besucht in dieser Zeit. אנחנו לא יכולים שלא להגן על עצמנו, ואני רוצה לומר לך, ידידי שר החוץ הגרמני, שאנחנו מפעילים את הכוח באופן המידתי והמדויק ביותר בשביל לחסוך פגיעה בבלתי מעורבים. Belisten als menschliches Schutzschild. Im Grunde begeht der Hamas ein doppelt. אנחנו ממשיכים במאמצים ההומניטריים לתושבי עזה. אנחנו עושים הפרדה בין החמאס לבין התושבים שנלקחו כבני ערובה בסכסוך הזה, ואנחנו מכניסים ציוד רפואי ודלק לתושבי הרצועה. This press conference is over. Thank you.